pensare di pensare a Yarmouth, il Targanim, Beit Yad, חניון צלה, נקרא שנעלה במעלה צלם, מטיילי הר חברון בראשות זאב שפירא. אי אפשר לצלם את המעלה בגלל השמש היוקדת שהיא עכשיו מסנוורת אותנו, אבל שיהיה בהצלחה. במעלה צאלים, נכון? כן. מטיילי הר חברון במעלה צאלים. יפה, יפה, אהובל. אתה עוזר לי טוב. ונחל צאלים. רחוק גם את הרכבים שהשארנו. נחל צאלים נראה פה ביפיו. אנחנו עולים במעלה צאלים. זאב! אנחנו רואים עוד פעם פה את נחל צאלים. צאלים, חבר'ה שעוד למטה, בדרך נחל צאלים בצדה, עוד רואים מרחוק, לפני השקיעה ים המלח ומול עוד נחל ארנונה ואיך עוזר חדילה. אנחנו פה, הנה המטפסים הקרובים שלנו. זה בטוח. הנה כוכב נוגה. הייתם את כוכב נוגה? כן, לא. תעלו טיפה למעלה. רואי, זה לא הנכד של מנחם. הנכד של מנחם קדימה. זאב, יובל, הרים ראש. יחדיו ונגדיו. הרים ראש, זאב, יובל. מתניה. אברהם. הגענו.
מתניה. כמו שיש את ישבנו בחניון לילה משמר, מתארגנים ליציאה אחרי תפילת שחרית, להליכה צפונה עם דני במדבר. רותי, בנייה, הסתכלו לפה. אהלן, הנה הסתכלנו לשם. היי, אני לא רוצה להיות שם, אתה הרידה מהנקודה הזאת. היי, תודה, אני אף כאילו יכול את הלב שלך אנחנו בתחתית המורה לכן שתקפים את כל ההר קשה לראות האחרונים בגלל השמש ולדבר ראשונים קדימה עם הלבידה באיחור של שלושת רבעי השעה אנחנו באין משמר יצאנו ב-25 דקות מאוחר בבוקר עכשיו זה הולך ומסתבר, אתה צריך לצמצם עכשיו הולכים לאורך הנחל, נכון? בקניון הצער והצריות אבל צריך לשם זאב, נביא לכולם
למנהליים שלך, שלא יהיה קצת לפה, אין פה. תקיע את הנהליים שלך, וואי, וואי, וואי. חבל, חבל. אתם מרד בר כוכבא. תחתית מעלה מתחתית. יש צד אחד של נחל חבר, הגיעו לה מעלה. מעיין, צד שני של נחל חבר, הגיעו לה מעלה. נחל משמר הצפוני. ובאים חידשו את המעלה הזה שהחמורים יוכלו לעלות למי שתייה אל המחנה שמעל מערת האימה ומערת העברות. וזכה יעל ידין שצלף על הנחל הנכון. הוא לא קיבל בחירה. לא קיבל, היה בחירה רביעית. בפסח ברדון מצא את המטמון, אבל... הולכים בין החביש מר בין הרבים, הפרים. פחית של מה? קול. קול? לא בריא. קול זה לא בריא. פחית יש. סיימנו את החלק הקניוני של נחל משמר ביציאה מהנחל או מקטע של הגבים הראשון במידה ויש עוד אחד. וואי, הנה, איך זה נקרא? תסתכל את העורב הזה מעליך, תצלם אותו. אברהם, תראה את העורב מעליך, תצלם אותו לאט לאט, לאט לאט. לא, זה טריסטמית. טריסטמית, נכון? היא חוטפת אוכל. בוא נזרוק. לא, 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 עצור. אה, מה? היא גם נושכת. נושכת, עושה משמע. הנה, היא תפסה שזבו. לא, היא באמת באה. תראי, תראי את המקור שלה, היא מחפשת אותך. כן, כן, כן. חבר'ה מתקרבים, שיחה שיצאו מהגבים. עצור לתת לו.